טוב, זה אמבטיה קטסטרופלית, הם ממש רואים חלודה, גמורה. עכשיו נעשה שפכטלים, נצבע אותה, נעשה יסוד ויראה איך. ספק שזה אתגר, אנשים כאלה שרואים אמבטיה כזו, חושבים איך לשבור את הקרמיקה ולהחליף מחדש. פה אני עושה אותה חדשה. ללא שבירות בכמה שעות עבודה. זה לפני, עוד מעט תראו אחרי. זה אחרי. איזה יופי. זהו, תן לזה 24 שעות. 24 שעות. אין עד מחר בערב, משהו כזה.